זה ארון עצום, הרהרה לוסי, והיא הוסיפה לצעוד פנימה מפלסת לדרך בין הכפלים הרבים של המעילים. פתאום חשה כי משהו חורק מתחת לרגליה. במקום שתחוש במגע העץ החלק והקשה של קרקעית הארון, חשה במשהו רך הדומה לאבקה, והמגע היה קר מאוד. מוזר מאוד, אמרה, וצעדה עוד צעד אחד או שניים. כעבור רגע הבחינה כי הדבר המתחכך בפניה ובידיה אינו עוד פרווה רכה, אלא משהו קשה ומחוספס, אפילו דוקרני. ממש כמו ענפי עצים, קראה לוסי. אחר כך ראתה לנגד עיניה אור. לא במרחק סנטימטרים ספורים ממנה, מקום שם צריך היה להיות דופן הארון, אלא בריחוק רב. משהו קר ורך ירד עליה. כעבור רגע ראתה שהיא עומדת באמצע יער, בשעת לילה, ומתחת לרגליה שלג ופיתי שלג מרחפים ויורדים בחלל האוויר. מתוך דברי ימי נרניה, האריה, המכשפה וארון הבגדים.